מאי קדישא, אור מינו, דוי דוי דוי, שס בגיפין צחי נזה מצה, צפחות מתעשיף, צפחות מתעשיף, זאת, אור, אבו, מעשכו, השם, לאוי, לא מקומך של מסכו, זה היום, גודוי, חב יודאי, השקיע, גיד קומר, צגיד הרי נפון, גיד דיבס הצריק זה דיגנצה מציס ודיברי, פעם דווה גיגנצה האם, כשמת קיבר, האם מתווסר וזה דביקלי דמן צ'יז דקור נשדמן צ'יז, הדור נשדממיש אז פרק תבויס את הפרוי לדיקר, מחשובת וואו, בואי נשאלוי לו בי הזה יקן זיין, אז איך דרייזך שאז בדרייזך נשתן ניבאסה בי הבושה שאז בפיצח נשתות שאז אמש גדיצח בהם ישתו, בהם נשתות בהם נמדירה, צייבאי, מדיקינדר הקלטר יסבר לבוסטום דיבל היא תגיע רויס עם די פלצר זה די גרויסקה, אם אתה פוס נמצא יום, גודוי וחב יודאי וזה אמור לי כמחשור וסיפרי קצות זה אמן שזון ובוי נשלו ביפל דף ידו די כאל ביפל דף ידו לא יפל חזק רויס אורדות חיוסט חזק רויס אברי אז אמור לי כברי עוד שתישו סייכל וזה אמן שכן מסיק זה אני דיפקט ונברי עדיין אני מחשובס דף המנש, גידנקן, שעשר גפין צחין ישו ריבי ברנדבן, תומד המלך, כפית לך תהילי, מסך מול, עם תרום צורד וגם צבריה אני משגיבן דוד דבוס בדיין, שווה לי מיטבו רבי זך צוקרנגר, צמח שובס, דייקן, שפיר ובל, דיסבוי רדיק כדי צוביס את דקלי ניקאית בסבור זיין כדי צהרויס בגפון ובן כוי אחותוי דבוי דואב ונעקור עשתוי רד צו היחיץ תפודו נמצא קצת שוור צורד איזה חלופת איזה נשיף מפצח היה הוא נעים אבל המתרח תראיין הרגל מנמטוס כדי הדוזר צופרנגן דמנשן של המחשובה צביסטי וקליינריז וגורנישטריז מילת הסרויס פרינגן המויר כתוי דבוי דוי מתקור הסטוי ושתן בגידי כבר זה שם